דוקטור מיכל שטיין, שלום. בוקר טוב. מנהלת היחידה למחלות זיהומיות במרכז הרפואי הלל יפה. עד כמה המצב חמור אצלכם? המצב כאן וגם בשאר בתי החולים בארץ, אנחנו רואים עלייה בתחלואה של מחלות נשימה ובכלל, שקשורים בין היתר לשפעת. מחלקות פנימיות מלאות, מחלקת ילדים, תפוסה צי. אז אנחנו הכל כן. הכל בגלל שאנשים לא התחסנו? לשפעת. לא רק, יש גם מחלות נוספות, אבל רוב החולים הקשים, מבחינת סטטיסטיקה ארצית, רוב החולים הקשים זה חולים שלא התחסנו. כשאת מסתובבת במחלקות, דוקטור שטיין, איזה תמונה את רואה? אני רואה מחלקות מלאות, חולים שחווים במסדרונות, תמונה שחוזרת על עצמה כל חורף, והשנה במיוחד. השנה את רואה באמת שהתמונה הזאת שאת רואה בדרך כלל מחריפה, יש יותר אנשים, המסדרונות מלאים, המצב גרוע יותר? לצערי זו תמונה שקיימת במחלקות פנימיות כל השנה, אבל בחורף יותר. והשנה, כמו כל שנה לצערי בשנים האחרונות, המחלקות מלאות. אני לא יכולה להגיד אפילו עד אפס מקום, מכיוון שזה הרבה מעבר לאפס מקום. אתם מסוגלים לקלוט עוד אנשים עכשיו, או לטפל בעוד אנשים בתפוסה כזו? אנחנו תמיד מטפלים בכל מי שמגיע. את יכול להסביר לנו למה השפעת השנה מכה כל כך חזק? השפעת, כשמה כן היא, המילה שפעת נגזרת מהמילה השפעה. גם באנגלית, אינפלואנזה, זה המילה אינפלואנס. כי השפעת, בניגוד למיסקונספציה שזה סתם הצטננות, שפעת זאת מחלה מאוד קשה, שעלולה להסתבך בסיבוכים שונים, בין היתר דלקות ריאה ועוד סיבוכים אחרים, דלקת של קרום הלב וכולי, ואף להביא למוות. כל שנה יש התפרצות של שפעת, שהווירוס משתנה קצת יותר מהרגיל, הוא בדרך כלל גורם לתחלואה יותר קשה. וכנראה שזה מה שאנחנו חווים השנה. מה גם שהמחלה הגיעה יחסית מוקדם לשנים קודמות, והחיסונים הגיעו מאוחר השנה, הם הגיעו רק באמצע נובמבר. ולכן שיעור יותר קטן מהאוכלוסייה הספיק להתחסן לפני שהתפרצה המחלה. זאת אומרת, בכל פעם שמתחסנים בעצם מקטינים משמעותית את הסיכוי להידבק. בהחלט. אנחנו מקטינים את הסיכוי להידבק, ועוד יותר מזה אנחנו מקטינים את הסיכון להסתבכות של המחלה, לאשפוזים ולמוות. אוקיי, אז מה את ממליצה לאנשים לעשות עכשיו, כשההיסטריה כבר מתחילה להגיע לשיא, ואנשים דוהרים לקופות החולים? למשל, אמא שלי בחיפה היום נסעה לקופת חולים, לא מצאה חיסון. אני, לצערי, אין לי כל כך מה להגיד על זה. אני חושבת שעדיין יש חיסונים ברוב המקומות. כדאי להקדים ולהתחסן עד כמה שאפשר, ואני מקווה שיגיעו עוד מנות חיסון. אני יודעת שהוזמנו. אוקיי, דוקטור מיכל שטיין, תודה רבה. רק בריאות. בבקשה.